שלום, אני שרה מלמד, רציתי להעמיד לכם על הקורס של שירי קגן, מתקדמים ב', סטודיו ותאורה. במשך כל הקורס היא בעצם מראה לכם על אנשים אמיתיים בסטודיו אמיתי, איך לתפעל את הסטודיו, את התאורה, את הפלאשים, מה לעשות ואיך לעשות בדיוק. מרגישים שזה קורס יחידני פשוט, ואני ממליצה עליו בחום. היי, קוראים לי נופר מגירש, ואני ממליצה בחום ללכת לקורס מתקדמים ב' של שירי קגן. בקורס הזה אתם בעצם תלמדו את כל העניין הזה של סטודיו ותאורה, איך בעצם לתפעל את כל הפלאשים ובעצם להשתמש בכל הדברים האלה נכון. בקורס הזה היא ממש נותנת לכם את כל הכלים להפוך להיות נגיד צלמות סטודיו אם אתם ממש מתחברות לזה. אני ממש ממליצה ללכת לשם. פשוט תירשמו, אני לא תודה לכם מקסימות, חברות טובות שקנו את קורס הדיגיטלי שלנו. תודה על ההמלצה.